טוב, אז עכשיו זה יום לפני פורים, ואני בעצם אורזת כרגע, אתם שלוח מנות, כאילו לא התחלתי, תראו את המיטה שלי, איזה בלגן. אני כבר אגלה לכם, לא מתחפשת, אז אני מתחפשת לרפונזל. העלתי אתם רואים, אבל זה לא השיער הטבעי שלי, כי אתמול, לא, זה לא אתמול, זה היה היום. היום צבעתי את השיער לבלונד. כרגע לא רואים בגלל תאורה, כי באמת התאורה גרועה, אבל אני די בלונדינית. זה גם היה כי רציתי מלא זמן, וגם היה כאילו הדרך בשביל התחפושת, אז כאילו לא היה לי עוד תירוצים, אז עשיתי זה היום, יום לפני פורים. פה את כל הדברים, כן, אתם רואים סגול. הזמנתי מכוך נדיר, שאנחנו נפתח אותו עכשיו ביחד, שהגיע לי מעלי אקספרס. ויש לי גם שתי חצאיות שאני כנראה הולכת ללבוש אותה, אבל הזמנתי לשתיהן. ויש לי עוד משהו כזה שאנחנו נפתח. נראה לי, אני אראה לכם עכשיו. טוב, אז קודם כל המכוך. האמת היא שהזמנתי עוד אחד לפני זה, אותו דבר בדיוק, פשוט במדיום, וזה היה לי ענק. אז הזמנתי מהר בשמאל, ולמזלי זה הגיע בזמן, כאילו זה הגיע היום. היה לי מלא מזל. הוא כזה יפה, אני לא זוכרת אם אתם זוכרים, אבל בבלוג של פורים שנה שעברה, היה לי מכוך כזה בדיוק בצבע ירוק, שעדיין יש לי אותו, שהתחפשתי לפייה. אז הוא כאילו פשוט נקשר כאן מקדימה. ומה שעוד רציתי לראות, זה זה, זה משיין, אגב, זה מין כפפות כאלה, תראו נראה לי. אוקיי, זה כאלה, זה בעצם שמים אותם פה בידיים, ווואי, זה כזה מתאים לה, אני לא יודעת איך להסביר, גם הייתי מישהי ב-4U שהתחפשה לרפונזל והיא קנתה כאלה, ומצאתי אותם בשיין, אז נדיר, ואלה החצאיות שיש לי, זאת האפשרות הראשונה, שנייה נסגור, זאת האפשרות הראשונה, שלדעתי כן תלך יותר טוב עם המכוך, כאילו מהבחינה הזאת, לא יודעת, זה מרגיש שכאילו זה הולך יותר טוב, והזמנתי בכל מקרה גם אותה, שהיא יותר ארוכה קצת, והיא כזה, הן שונות ממש. ויש לי זר ויש לי כתר, אני לא יודעת מה הם מנסים. הם כאילו בעיקרון עם צמא עם פרחים, אבל בטעות אני סתומה והזמנתי פרפרים משיין, כי שכחתי שזה פרחים. אני כרגע שברתי את הכיסא. אני לא... עשיתי ככה, אופסי. סתם, זה לא פעם ראשונה שזה קורה. בוקר טוב לכולם, היום זה היום של פורים, ואני נורא מתרגשת. אין לי עדיין את ההפיכה לגמרי של פורים. אבל אנחנו נתארגן ונעשה את האיפור וכן, כיף, אוקיי, אז אנחנו הולכים להתאפר היום. עכשיו, אני לא רוצה לציין לכם את כל האיפור, כי כנראה שהוולוג הזה כאילו יימשך להרבה זמן. אתם? וואו! הרצים הפנים כאילו רק הבהיר אותה. ניקה, תראי פה, בטח, תראי פה. גם הזלתור. ניקה גיי שם. גם אני, יו, בבקשה שימו את התמונה שלי מגיל 9, שאני גיי שם. אני, אם תשלחי לי, אני אשלח. עכשיו נצלם אותה. יאו, בואי ניקה. אוקיי, ככה השיער נראה היום. אני לא יודעת אם כאילו להישאר חלק, כי בא לי שהוא יהיה כזה כמו שהוא היה אתמול. היא אמרה לי לעשות כך. אבל לא נראה לי זה יעבוד. אני אביא את כל האיפור שלי לפה, כי שם תראו איך הגנתי לי את כל התחפושת. כל הדברים מסודרים. אז אני אביא לי מה שאני צריכה. טוב, נתחיל בקרם פנים. אני באמת חושבת שזה הכי חשוב לכל הכיפור. די, אני אעשה כזה קוקו עדין. תראו, אגב, אני לא הראיתי לכם, אבל עשיתי ציפורניים בהשראת רפונזל. ועשיתי אותם לפני שבועיים, וכאילו רציתי משהו שיהיה גם יפה וגם מתאים לתחפושת שהוא לא פשוט יגלה לכולם וזה, אז כאילו אני מתחשבת שאני תמהמה, ומה זה מתקשר לתחפושת. אוי, שמתי מלא אופס. אוי, והבאתי עוד איפור. ואגב, יש לי גם תכשיטים שאני רוצה להחליף, נראה לי שהשרשרת הזאת. זאת נראה לי תהיה מהממת. טוב, אני חושבת שאני אתאפר ואני אחזור אליכם, כי לא בא לי לעשות סרטון רק כשאני מתאפרת, אז אני אחזור אליכם. טוב, אני סוג של סיימתי את האיפור, נשאר לי עוד שפתיים, אבל ככה האיפור עיניים נראה. אני לא יודעת, לגמרי אני חושבת על זה, וגם כאילו עשיתי, לקחתי גלוס וכאילו הדבקתי, וזה מרגיש ממש רטוב, וכאילו זה היה נדבק גם לבד, אני לא יודעת למה עשיתי את זה, אבל אני מקווה שזה יעבור התחושה הזאת, כי זה כזה מרגיש, כאילו יש לי מים על האפף שאני צריכה לנגב. בכל מקרה, כן, נשאר לנו רק שפתיים, ואני צריכה להתלבש עכשיו. עכשיו 8:30, בעיקרון, זה המסיבת פורים בבית ספר מתחילה ב-9, אבל אנחנו מן הסתם לדפוק הופעה ונאחר. כי כולם עושים את זה. אז זהו, אנחנו הולכות... כן, אני אתלבש, ביי. טוב, זה הלוק הסופי. חכו, אני אלך, אני אראה לכם. יפה לי, שמתי הכתר. וזהו, מתארגנות עכשיו, ואנחנו עומדים נקצה. חברים!
אני גם רוצה להיות בבלוג. היי בלוג. אני רוצה להיות בבלוג. תגידי מה? אני יפה. את פלייבוי, סוג של פלייגר. פלייגר. מי עוד רוצה? יאללה, אומייגאד. מושלם. תגידי מה? קאובוי. תגידי. דארינג. אני ציימתי את עצמי. רגע, תסירי איתך, בא לי לראות את עצמי. תראו. זה זהירות. או, זה יפה. הורידי את המצלמה. יפה. אני הכי זרית שיפה בחלל. לא, זה לא חלל. שאני התחפשתי לך, זה הרית, אני חשבתי למה... שאני בבלוג? וואי, די, שאני... למה התחפשת? לדוגמה, אני חפש לו. רוצה גם? רוצה לדוגמה, כי בעצם לא התחפשתי בזה. דרדס. וואו, איזה דרדס אתה. דרדס, בר גבר. אני התחפשתי בר גבר. וואו. בר גבר. כל במה נוגעת. גרלת, הרלת את החפשת שלי. הילד, תנחשו למה התחפשה. גם הילד. עמית כבר הרצה את עצמה. עמית אינדיאנית והילד היא... תראי, איפה המקחולי? תראי, להיות ילדת סנטר. ילדת סנטר, אנחנו בסנטר מסתובבות ואוכלות. עכשיו רק. גררו אותי. ואנחנו אוכלות כי אין לי מקום בתיק, אנחנו צריכות לאכול את החצבים. כאילו בא לי להסתכב עם זה. וזהו, נעד כן. גילוי, נתן לך שוט ארטיסטי. לקחנו מחנות פה חולקינטי ועכשיו אנחנו מחנות חולקינטי. יולי החליפה. החלפתי את המחלוקת האלה, זה הדבר הכי לא נוח בעולם, אני אפילו לא יודעת מה. מה זה נראה לך נוח? תרגישי. אין סיכוי. זה מזעזע. יש פה חולצה? מה אם הייתי אישה בימי הביניים? חולצה לא, אבל אולי אני אקנה. אם הייתי אישה בימי הביניים... בוא נלך לביגודית, הביגודית פה. את יכולה להכניס את התיק שלי? אם הייתי אישה בימי הביניים, היה להם הכוחים יותר חוטיים, לא ב-20 שקל, 35 שקל. בזוקו מגעיל. הייתי רואה את חלש. כמה דברים את אומרת בו זמנית, את בסדר? תוכל להניח בתיק שלי. הקבוע ש... כן, זה ונילי, נכון? דעתי זה מסוי וניל. טעים. אני הזמנתי שניצל בוגר בצ'יפס, ואז הזמינו... לא, אני לא הזמנתי שניצל בוגר, אלא הזמנתי רק שניצל עם צ'יפ, ואז הזמינו שניצל בוגר, אייס קפה, ועמית הזמינו פרייז. טעים? גלתי תמיד. טעמתי כבר. קדימה, תעשי מבחן טעימה. טעם של פטרוזיליה. הטכניקה. לא, צריך לצאת את זה במקום הקבוע. כן. רגע, אבל עוד מעט נגיע לשם. אוקיי. תראי אותה. היא מחכה לליטוקים. שאלה, ג'ופי. יש לנו את הדבר הקבוע. לא, שים את זה במקום הקבוע. הנה. טוב, נשים. תראי, אני עוזבת.
איזה שיט נסיכה. מה זה? בואי בואי, תביא את המצלמה. מה? יוח, שתי זה שבר. שתי לבריאה. שלום. צ'קי, מה? תביא יד. תביא יד. לא נשיקה, אם אני הולכת. כן. אתה בא להגיד לי שלום? לא, אני מחכה. אני כלבה. מה אתה? אני רוצה. היי, היום זה כבר יום למחרת. לא התקנתי בכלל אתמול, כי פשוט חזרנו הביתה, פקקים מטורפים. בסוף הגעתי והיה לי בייביסיטר, ואז פשוט נחתי, ומתחתי שם ממש מוקדם. היום יש בית ספר. אחרי היום של פורים יש בית ספר, כאילו, בואו תרסו לנו יותר. וכן, אני נכנעת למשרד החינוך הולכת לבית ספר. כל כך בא לי להישאר בבית, גם תראו כאילו המזג אוויר, רגע אני אראה לכם. תראו את השמיים, אוקיי? היה גשם כל הלילה, ואני הולכת. ולא בא לי, ויש לי רגע שעה להתארגן, וזה לא טוב. ויש לי יום ארוך, כאילו מ-8 וחצי, עד 14:45, ואז אני עוד חוזרת להתאמן. כאילו התאמנתי ליטרל שבוע. אין לי כוח, אין לי מה לסיים לכם לבלוג, כי זה בלוג פורים, אני פשוט אמשיך את זה, שיהיה דברים באמת של פורים. אז כן, כנראה שהיום אני והחיות שלי עושות אחת השנייה, יש לכם מנות, ואז אני כבר אצלם לכם, נראה לי בלוג בנפרד, אני לא יודעת, אני צריכה לראות איך זה יוצא, אבל בעיקרון, עכשיו הולכת לבית ספר, אין לי מה לסיים לכם. לא בא לי להביא את המצלמה, אין לי עצבים מזה, אני במלא במוד לא, אבל כן. יום טוב. שלום, אני מעדכנת אתכם כל פעם שיש משהו שקשור איכשהו לפורים, כי זה ולוג פורים, אז כרגע אני הולכת לארוז משלוח מנות שאני עושה לאחותי. אנחנו עושות כזה בין האחיות, משלוחי מנות, כי כאילו ממש רצינו. אז אני אראה לכם מה קניתי, ואז אני אתחיל לארוז הסיפור. חוץ מזה, עשיתי גם מתנה לאיילת, כי אני עושה כאילו סוג של יום כיף, אבל זה לא הדבר העיקרי, כאילו אני כנראה בסוף עושה לו מתנה, אז הוא היה סיבוכי עם זה. לא משנה, יש לי פה, האמת היא מלכת עצים, חלק אני לא שמה משלוח מנות, כי חלק אני צריכה כאילו לפעם אחרת. אבל פה יש כבר מתנה, אני גם מורסת את זה עוד מעט, אני צריכה לעשות קופסה כזאת יפה, אבל יש לי עוד כמה דברים, חכו. פה במבה נוגעת, אני צריכה לשים רק אחד מהם. אז זה, יש לי את זה, יש לי את זה. זה אני עוד לא בטוחה אם אני שמה. קניתי לה את זה, כי היא פשוט מתה על זה. אז רגע, נוריד מחיר. שוקולד מריר, 85%, אני עושה לנויה, והיא פשוט מכורה לזה. אני מביאה לה מיסקיט אחד, כן, אני נחמדה. אני מביאה לה את הקוקיז המקרים, שהיא אני יודעת שהיא אוהבת אותו, אני כאילו סבבה איתו, הוא לא אוהב עליי בכלל. ואני אביא לה גם סקיטלס. טוב, בטעות לא צילמתי, אבל אני הכנתי לאחותי את המשלוח מנות. כאילו, אני לא בטוחה אם הוא גמור, יש מצב שאני אוסיף עוד כמה דברים, אבל אני אראה לכם. אז בעצם לקחתי קופסת נעליים ופשוט עטפתי אותה בכל מיני צבעים פה שפה כתבתי שיר של פורים. כתבתי פורים שמח מדעך וטבעוני כמובן, שמתי מדבקות. ויש פה את כל החטיפים, כן, פה גם טופי קצת הוספתי. יש מצב שאני אוסיף עוד משהו, אבל בעיקרון כאילו אני אוסיף ברכה. ועכשיו אני בדיוק עושה את המתנה של הילד, שזה גם קופסת נעליים שאני הולכת לעטוף, אני עושה את זה יותר מושקע, סליחה נויה. אז הולכת לעטוף את זה ממש יפה. ואז אנחנו נשים את כל המתנות שקניתי לה. שלום לכולם, אני צלמית, אני לא התקנתי, אבל אנחנו עושות מסיבת פורים מצלמית, כאילו מסיבת פורים, זה התחפושת שלי בעצם, זה שלמית, מושלמת, 10 מתוך 10, ועוד מעט גם הילד ושירה ודנה, שאתם לא מכירים את דנה, הם יגיעו, ואני אצלם לכם קצת, כי אנחנו לא יכולות לעשות יותר מדי, וזהו, בינתיים אני עוזרת להעמיד פה לארוז, כי היא נוסעת לדרום. נכון, מחר, איזה יופי אוזניים, מוש. עריכה שלי. יולי, שתדעי שאני פה לסטארט בוי. כאילו לסטארט בוי יש ברכה. רגע. אוקיי. תגידי, אני רואה אותי פה. יולי, שיהיה לך ערב טודו בום. קל. הבנתי, זה כאילו סטטי. יאו. רגע, אבל זה לא סטטי, זה בעצם אני. וואו.
אוקיי, אז היום יום פורים. זה יום, איזה יום היום? יום שלישי, תראו. אז 15 במרץ. אז אני רו, מי את? אני מועד סבתן, אבל התחפושת שלי זה לא עליי עכשיו. לא נורא. טוב, אז פה אני באמת לסיים את הוולוג. אני ממש ממש מקווה שנהניתם. אני חייבת לציין שכאילו פורים השנה, הוא לא היה פורים רגיל כזה, כי כאילו לא היה הכי וייב של פורים, אבל כן ממש נהניתי, כאילו גם שהיינו בתל אביב וגם אצל המיטה, ממש כיף. ואני ממש מרוצה מהתחפושת שלי, אני חושבת שזה אחת התחפושות הכי יפות שהיו לי כל החיים. כי תמיד בפורים אני מרגישה מכוערת, כאילו עם כל האיפור וזה אני עדיין מרגישה מכוערת. אז נראה לי שנה ראשונה שבאמת הרגשתי כאילו שאני אוהבת את התחפושת שלי ולא בא לי להוריד אותה. אני נורא מקווה שנהניתם. אם אהבתם, אני אשמח אם תעשו לייק ותרשמו לערוץ. אנחנו עוד שנייה ב-10,000, אני רואה את זה כל כך בזמן, אבל כאילו אני רוצה שנגיע לזה כבר. אז תשתפו לחברים שלכם, תעשו לייק, תרשמו להראות אם עוד לא נרשמתם, כי זה בחינם וזה לא עולה כסף, וכאילו זה באמת לחיצה קטנה שעושה לי את היום וגורמת לי, כאילו להצליח יותר ולגרום לי לחייך יותר. תכתבו לי למטה למה אתם מחפשתם בפורים, וזהו, אני אוהבת אתכם הכי בעולם, שיהיה לכם יום מדהים. זהו, I love you.